ישראל כולה רוצה שלום בטוח, נתניהו עושים שלום בטוח. בנימין נתניהו לראשות הממשלה. יש לנו ארץ נהדרת, יש לנו אנשים נפלאים, יש לנו נוער נפלא, יש לנו רצון, יש לנו תקווה. בעצם יש לנו הכל, חוץ משני דברים. אין לנו שלום אמיתי ואין לנו ביטחון. אני יודע שרבים מכם חיים בתחושה של פחד. מפחדים לעלות על אוטובוס, מפחדים לשלוח את הילדים לגן. יש תחושה שהפיגוע הבא הוא בדרך, זה רק שאלה של זמן. אני לא מוכן לחיות כך. אני לא מוכן לחיות, ואני לא מוכן שהילדים שלנו יחיו בפחד. אני משוכנע שאפשר להחזיר את הביטחון. אני משוכנע שאפשר להביא שלום, שלום אמיתי, שלום שיחזיק מעמד. מר פרס ניסה בדרכו שלו להביא שלום כזה. הוא הפקיד את הביטחון שלנו בידיו של ערפאת. כולכם ראיתם את התוצאה. הידרדרות חסרת תקדים בביטחון האישי של כל אזרח ואזרח. מר פרס מוכן להקים מדינה פלסטינאית שבירתה ירושלים. זאת תהיה בכייה לדורות. אסור שזה יקרה. ומר פרס מוכן לרדת מהגולן, להביא את הסורים בשפת הכנרת. אני חושב שזאת תהיה שגיאה חמורה שתסכן את ביטחוננו עוד יותר. לכן הדרך הזאת נוסתה. היא נכשלה. צריך ואפשר ללכת בדרך אחרת. ויש דרך אחרת. הדרך שלנו. הדרך להבטיח לילדים שלנו עתיד של שלום שהם זכאים לו. קודם כל אנחנו נחזיר את הביטחון לידינו. הביטחון והשלום שזורים זה בזה. אי אפשר להפריד ביניהם. הביטחון הוא לב השלום. חיילי צה"ל ומפקדי צה"ל תחת ממשלה שלנו ייהנו מחופש פעולה מלא להגן עלינו בכל מקום, כי רק הם יכולים להגן עלינו. שנית, אנחנו נציע לפלסטינאים הסדר הוגן, הסדר שבו הם ינהלו את חייהם בלי התערבות מצידנו, פרט לענייני חוץ וביטחון שישארו בידינו. שלישית, אנחנו נשמור על רמת הגולן כדי שהיא תשמור עלינו. אבל מעל לכל, ירושלים. אנחנו נשמור על אחדותה של ירושלים תחת ריבונות ישראל. במשך אלפי שנים, לאן התפללו היהודים? הם התפללו לירושלים. ירושלים היא ליבו של העם היהודי. ואחרי שחיברנו אותה יחדיו, לאף אחד אין זכות לחלק אותה. אנחנו נשמור על אחדותה של ירושלים. יש לנו ארץ נהדרת. הצטרפו אלינו, אליי ואל חבריי, ויחד, באחריות, בנחישות, בבטחה, נוביל אותה בדרך אל השלום. ישראל